להיות הכי שמחה, אבל המסי במלחיצה. תשאלי אותי מהר, איך אפשר להשתחרר? אז בלי שמץ מאמץ, קחי גבנץ. שם רק חיוכים. זה החרוז שלי. מה זאת אומרת? אין לי מושג על מה את מדברת. זהו זה, התותח שלי מוכן כבר. אני כבר מוכנה להתעופף. כפור! אני לא אבטר, שלי גדול יותר. נברך אותך בברכה של התותח שהפתעות למסיבה הוא משקר. שלום, סוסי הבא.